בואי תראי איך אני מכינה צעצוע התפתחות מקופסת פלסטיק ובדים. אז זה נורא פשוט. אני לוקחת את המכסה ואני פשוט גוזרת עיגול כדי שיהיה למכסה פתח. מהפתח הזה בעצם הם ישלפו את הבדים. אז בגלל שהיד נכנסת פנימה, אז אני אשים על המכסה גם איזשהו מסקינג טייפ איפה שגזרתי כדי שזה יהיה נעים ולא יהיה איזשהו חיכוך מציק ביד. זהו, ממש פשוט. תכניסו את הבדים פנימה. תגישו לבייבי ותנו לו לשלוף את הבדים שנמצאים בפנים. אני משאירה לכם סאונד, תראו את ים. שלפת הכל? אתה רוצה שוב? אני אעשה לך שוב.